שמי ליעד דורטר ואני יועץ סביבתי. אני מלווה עסקים וארגונים בתהליכי הטמעה של אחריות חברתית סביבתית לתוך תחומי הפעילות שלהם. אוקיי, אולי תוכל לספר לנו קצת על בעצם איך כמעצבים אנחנו יכולים לסייע למאמץ הזה לקיימות. נכון. בעצם מה שנמצא בבסיס התפיסה הזאת, גם הקיימות או גם ה-cradle to cradle, הריסה על הריסה, זה העניין של סגירת המעגל האקולוגי. זאת אומרת, היכולת שלנו לייצר מוצרים שאחרי זה חוזרים חזרה לתוך ייצור של תהליכים אחרים. זאת אומרת, סוף שימוש לא מהווה השלכה וסגירת המעגל, או תהליכים חד-כיוונים. אלה יצירה של תהליכים מעגליים. אין ספק שהערך המוסף של המעצבים בהטמעת התהליך הזה הוא קריטי, כי הם אלו שמייצרים הם אלו שבעקבותם המתכננים והמייצרים מייצרים את המוצר הפיזי. זאת אומרת, אם מתכנן ידע מלכתחילה לייצר מוצר או מעצב, ידע לייצר מוצר שמשתמש בפסולת של עצמו, וגם מכונת כביסה בסוף החיים שלה ידעו לפרק אותה למרכיבים השונים, להתיך אותם, לאבד אותם ולעשות להם שימוש באותה מכונה עצמה. בעצם אנחנו יצרנו מהלך שצרכנות לא מהווה בעיה מבחינתו, שצריכה לא מהווה בעיה מבחינתו, ושאנחנו מפסיקים לראות את כדור הארץ בתור איזשהו מכרה בלתי נדלה שאנחנו רק לוקחים, אלא יודעים לקחת, לעשות שימוש ולהחזיר את זה לשימוש חוזר. אוקיי, אבל הרבה מאוד מהארגונים, ואתה גם הזכרת את זה בהרצאה שלך, מתבססים על זה שהמוצר יהיה קצר מועד. זאת אומרת שהוא יהיה שווה, אני חושב שגם חווה הזכירה את זה בדוגמאות שלה, אם המכונת כביסה תחזיק 30 שנה, אז המפעל ייסגר. אז איך בעצם מחברים את החזון הזה של sustainability יחד עם הרצון של עסקים להתקיים? ההפך, הדברים האלה רק מעודדים עסקים. כי מה בעצם, הדבר הזה, ברגע שהוא יוצמע לתוך ההתנהלות של המגזר העסקי, גם בתהליך הייצור מחדש מהפסולות, זה דווקא ייצר יותר עבודה. מה שזה אומר זה שהמפעל לא יקבל שק של פולימרים שהוא ממנו ייצר את הפלסטיק, אלא יקבל את המכונות הישנות, יפרק אותם, יגרוס אותם, יתיך אותם ויעשה מכונות חדשות. אין פה סיכון לעניין הזה של ההתנהלות העסקית, ההפך, זה דווקא יכול להוביל לצמיחה, כי מה שזה יקרה, זה יגרום לכך שיצטרכו יותר אנשים לאבד את החומר, יותר אנשים לפרק אותו, ודווקא להגדיל יהיה לנו את הפריבילגיה של כן להרשות לעצמנו לצרוך יותר דברים חדשים, כי אנחנו יודעים שמה שזרקנו לא באמת זרקנו, אלא חוזר. אחד האיומים הסביבתיים הגדולים זה הנושא הזה של האנושות. הנושא הזה של האנושות, שהיום בערך 7 מיליארד איש, היא תלך ותגדל ותתפח ותצרוך יותר ויותר משאבים. כשאתה מאמץ את הגישה הזאת של ה-cradle to cradle, הריסה על הריסה, אין לך איום בהקשר הזה, כי יכולים להיות יותר אנשים, אין בעיה, אבל הם משתמשים בתוצרי לוואי של כל המערכת כולה. לא צריך עוד ועוד חדש, אלא מייצרים עוד ועוד מהישן. אני מבין. עכשיו, דיברת בהרצאה וגם דיברת עכשיו על מוצרים שהם פיזיים וחומרי גלם. איך בעצם העניין של sustainability מתחבר למוצרים דיגיטליים, כמו, יש הרבה מאוד מהאנשים שקוראים את הבלוג שהם מעצבי ווב או מתכננים אתרים לווב. אז איך בעצם החזון הזה של sustainability מתחבר לעבודה היומיומית שלהם? אני חושב שהוא בראש הראשונה מתחבר בהקשר הזה של אחריות. מה אחריות? אם אנחנו רוצים את הנחה שאותם מעצבים, אנשי ווב, יש להם אחריות לעולם התוכן הזה, אז אנחנו מתחילים לחלק את זה. דבר ראשון, יש להם אחריות ישירה מבחינת צריכת החשמל שלהם, מבחינת הציוד המחשוב שהם עושים במשרד, מה הם עושים עם הפסולת האלקטרונית שהם זורקים. אז יש לנו את כל המעגלים הישירים. אחרי זה מסתכלים על כל המעגלים העקיפים, המעגלים הרחוקים יותר. כל אותם מעצבים, הם מעצבים אתרים למישהו. הם מעצבים אתרים למכור איזשהו מוצר, למכור איזה שירות. ויהיה מצוין עם אותו מעצב שמעצב עכשיו, נגיד, אתר לחברת סבונים. יבוא אל המנכ"ל שעושה לו את הפרזנטציה של האתר, וישאל אותו, אדון מיני המנכ"ל, עכשיו, רכשו את הסבון שלך, ויש אריזה על הסבון. מה עושים עם האריזה? לאיפה שולחים אותו? אפשר למחזר אותה? ממה הסבון שלך מיוצר? אולי אפשר להכניס פה גם נושא של איזשהו חומרים אחרים שאפשר להכניס בתוכו, או אתר של מכלי שמפו. לאיפה הולך המכל? אולי נכתוב את זה באתר שאפשר למחזר אותו. זאת אומרת שמה שאתה מדבר עליו זה על המעצבים כנציגים, כשליחים של הנושא הזה. אבל השאלה היא, אם אני עכשיו מתכנן אתר, איך אני בעצם יכול באתר עצמו, בעשייה שלי, איך אני יכול לתמוך בססטיינביליטי? איזה שינויים, איך אני יכול לחשוב אחרת
במוצר עצמו, לאו דווקא במה הוא מוכר או מה הוא משווק, אלא ממש בעשייה עצמה, אם יש דרך שאני יכול להיות... יש עולם תוכן מאוד מפותח שמתפתח בעולם שנקרא Green Computing, וכל הנושא הזה של חיבור של עולם המחשבים לנושא הזה של איכות הסביבה וקיימות. אחד הדברים זה דוגמה דרך הממשק הזה של צריכת אנרגיה. הרי גם לגוגל, אם אני לא טועה, יש להם את האתר הזה שהוא האתר השחור, שאתה יכול לעשות חיפוש שהעמוד הרקע של המסך הוא עמוד שחור, ובעצם כל הנוריות... הוא צורך פחות חשמל, וכל הנוריות במסך לא עובדות כי המסך הוא שחור, ואז הוא צורך פחות חשמל. אז יכול להיות שמלכתחילה בעיצוב של הגרפיקה אפשר לייצר עיצוב שהוא עיצוב חסכוני בחשמל. זה דוגמה אחת. אני חושב שהדוגמה הבולטת, בסופו של דבר, הנושא הזה של האחריות הסביבתית היא תמיד יחסית, והיא תמיד ספציפית. האחריות הסביבתית של קוקה קולה היא שונה מבנק לאומי, והיא שונה ממישהו שמעצב אתר אינטרנט. כל אחד ביחסיות לעולם התוכן שלו. ואין ספק, כי מישהו שכל העבודה שלו זה מול מחשב נייד, בבית, לעצב אתר האינטרנט, באופן יחסי האחריות שלו היא קטנה יותר, אבל עדיין היא 100% כלפי עצמו. ולא צריך לתת את האחריות. וזו האחריות החברתית שאנחנו... בדיוק, וזאת האחריות החברתית. של כל אחד מאיתנו. נכון.